הבדיקת קורונה הישראלית החדשה בחצי שעה בבדיקה ביתית היא כבר עובדת. לא רק שהיא עובדת, כבר עשיתי אותה, ותכף אני אקבל את התשובה. הנה הדוקטור נעמה גבע זטורסקי. שלום. שלום, בוקר טוב. מהפקולטה לרפואה בטכניון שעומדת מאחורי הפיתוח. לפני זה, אם אתה מקבל תשובה חיובית, מה אתה עושה? וואו. יוצא דרך החלון ונעלם באופק. הריאליטי הטוב ביותר במדינה. לגמרי. אז לפני חצי שעה לקחת ממני דגימת רוק. בואי תראי על טלי איך זה עובד. בכיף, בבקשה. את רוצה להישאר עם המסכה כל הרעיון? לא, אני אוריד אותה מיד אחרי הבדיקה. מה עושים? את לוקחת את זה, מכניסה לפה, מוצצת לשנייה ככה. לא צריך להכניס את זה עמוק לתוך האף, שזה ממש יכאב כמו הבדיקה הרגילה? ממש לא. אוי, זה מאוד מאכזב. זהו, מכניסים את זה לכאן, ואת המבחנה אנחנו נכניס לתנור. לתנור? זה התנור. זה לא תנור ביתי רגיל, אני מתארת לעצמי. זה גם יכול להיות בתנור ביתי רגיל, עשיתי את זה בבית. וואלה. כן. אוקיי. זה מאוד חמוד אבל התנור הזה. מה שצריך זה 65 מעלות. אמרתי שהבטחתי. בבקשה. רד מלוא יפייך, כן. 65 מעלות זה מה שצריך לחצי שעה. אפשר לעשות את זה בתנור ביתי. טוסטר אובן. ואז מה קורה? אז מה קורה? את מה את עופה בעצם? כן, ומה שחשוב זה, אני עופה בעצם את הריאקציה. אולי נסתכל על התוצאה או שאתם רוצים עוד לחכות? כן. אוקיי. לי שעברי רוצה לדעת. זאת התוצאה. זאת התוצאה. ורוד. משהו ורגע, אתה בהיריון. מזל טוב. החיים ורודים. רגע, ורוד, זה ורוד. זאת בת. אני לא רוצה להיות בת. אני אראה איך זה נראה כשזה חיובי. אוקיי, ורוד זו תוצאה שלילית, צהוב זה חיובי. צהוב זה חיובי. אוקיי. אתם יכולים לעשות עוד? נדמיין שזה צהוב, בסדר. אוקיי, כן. תסתכלו, אתם יכולים, זה לא קורונה. זה לא מדבק ככה? לא. תראו רגע, אתם יכולים... תעשה עוד. הנה. אחד בהיר, אחד כהה, אחד ורוד, אחד צהוב. הנה. יפה. כן. רואים. אוקיי. יופי. אפשר לבצע את זה במחנות. יש פה קורונה? לא, זה... אז אני שלילי לקורונה, זה נכון. וזה אמיתי, זאת אומרת, התוצאה היא מקובלת, זה 100% נכון? כן, יש לנו אחוזי הצלחה מאוד גבוהים. רציתי לפני כן לומר שאפשר לעשות את זה באמת במבחנות בודדות, ואפשר גם לעשות את זה ממש בפלטה כזו שהיא 196 מבחנות ליתר דיוק. אוקיי. שהיא נכנסת גם כאן, או בתנור, או 384, שזה כמעט 400, שגם מתאימה. או תבנית של תנור כזאת. כן. אז רגע, שנייה. אתם בעצם יכולים לשנות את כל הסיפור של הקורונה. אתם יכולים לתת תשובות תוך חצי שעה לאנשים ולתוך שנייה שהם ייכנסו לבידוד. למה זה עדיין לא בכל מקום? אני לא מבין. כן, אז בחצי שעה באמת אפשר ל-400, עולה אפילו הרבה פלטות של 400. אני מאמינה שזה יהיה בקרוב, אנחנו בקשר צמוד עם משרד הבריאות. ואז לא צריך את כל המעבדות ואת כל הלבורנטים ואת כל הזה, אין צורך. נכון. כן, או שזאת יכולה להיות, אם ייקח זמן להחליף את הבדיקה הסטנדרטית, זה יכול להיות גם בדיקת סקירה ראשונית כזו. אוקיי. מגיעים... אבל מה רמת האמינות של דבר כזה? של בדיקה כזו? אז יש לנו 96% של ההצלחה בשלבים המדבקים. בשלבים הפחות מדבקים, אז זה יורד בכמה אחוזים, לא יותר מדי. וזה, כאילו, זה שלך? אז זאת... אני רק מתעניין לדעת מה יהיה הרכב ההון שלך בזמן הקרוב. זאת לא הייתה המטרה. לא המטרה, אבל בואי. זה יכול להיות מיליארדים. באמת, המטרה הייתה, אני אספר גם איך זה היה. אנחנו בכלל מעבדה שחוקרת את חיידקי המעי. במערכת החיסון. אנחנו אוהבים חיידקי מעי. כן, במרץ סגרו לנו את המעבדה, אמרו קורונה. אנחנו לא יכולנו לעמוד בשקט וניסינו לחשוב איפה אנחנו יכולים לעזור, והבנו שאפשר לחבר אחד ועוד אחד ממש, וליצור את הריאקציה הזאת. דיברתי עם בית חולים רמב"ם, מיד עמדו על הרגליים, כולם התגייסו. בכלל זה בא, הרעיון המקורי היה בכלל מחברים שלי מבוסטון, שי קפלן ואסף רותם. בכל אופן, מהר מאוד התגייסנו. המעבדה, החבר'ה של המעבדה, הגענו למעבדה, הילדים מדברים על זה שבועיים, כמעט לא חזרנו הביתה, ישנו על הפופים. רמב"ם מיד נתנו לנו דגימות, וככה תוך שבועיים יצא מאמר. אני רוצה להגיד את כל זה כדי להבהיר שזה היה פיתוח מאוד מהיר. כלומר, באמת זה היה לקחת off the shelf כמה מוצרים. עכשיו אני רואה אותך בזמן הזה גם מפתחת חיסון.
בזמן הזה, אבל זה בהחלט התחיל, הגלגלים התחילו לעבוד. מה זה עושה? למה זה נצבע בצהוב או בוורוד? מה התהליך? בריאקציה הזו זה חומציות. אז בעצם החומר הוורוד הופך להיות צהוב כשזה חומצי. מה שקורה כאן זה בעצם הגברת ה-DNA של הווירוס. כך שזה רצפים קצרים של DNA שסינתזנו לצורך הגברת ה-DNA של הווירוס. אז אנחנו יודעים מתי הווירוס קיים. זה שונה מבדיקות סרולוגיות שיודעות האם נדבקת בעבר, לוקח זמן עד שהנוגדנים נוצרים. שאריות הנגיף בעצם. נכון. ברגע שהריאקציה מתרחשת, משתחררים פרוטונים שמורידים את החומציות. טוב. אם אין וירוס, ומה שחשוב לומר... אתם מבינים היום מאוד? בגלגול הבא אני מעוניינת להיות דוקטור לביולוגיה. זה לא רק לקורונה, גם אפשר בקלות לאפיין את זה לסלמונלה, למה שלא נרצה, אינפלואנזה, שפעת. איזה כיף זה להיות דוקטור לביולוגיה. אני נהנית מכל רגע. יש מיליונים שלא עושים כלום עם החיים שלהם. בואי, זה שפגש עכשיו את ביוקר זה... מוזמנת למעבדה. תוך כמה זמן זה נמצא בשימוש כללי בכל העולם? מה עוצר את זה כרגע? ברגע שיהיה לנו אישור ממשרד הבריאות, זה ייקח שבועות ספורים ממש. במשרד הבריאות אנחנו יודעים, הוא צוואר בקבוק בכל הנוגע לאישורים של דברים חדשים. אנחנו גם בקשר עם ארצות הברית ואירופה. אז יכול להיות שזה התחיל להיות משווק בארצות הברית ובאירופה לפני שבישראל? יכול להיות, למרות שבאמת אנחנו בקשר רציף. אני מאמינה שזה גם יגיע לישראל בקרוב. יאללה כבר, תאשרו, צריך כל דבר כזה עכשיו. כמה זה עולה? כמה עולה בדיקה כזאת? זה כמה דולרים בודדים. וואלה. במיוחד כיוון שאפשר לעשות את זה כן, בטונות. שזה בעצם, לקחתם את הרעיון שיש גם בבדיקות קורונה, של לעשות הרבה ביחד ואז לבדוק, ואתם עושים פשוט את כולם ביחד, נכון? כן, וגם אפשר מזה לפתח מוצר ביתי, אפשר גם לעשות את זה עכשיו בבית, כמו ש... זאת אומרת, אנשים יקנו בבית המרקחת את הדבר הזה, יאפו אותו בתנור שלהם, למרות ששם יש חשש אולי חם מדי, קר מדי, לא תוצאות בעייתיות. לא כל כך, האנזים הזה הוא לא כל כך... לא רגיש. לא פיקי כל כך, כן. אני קוראת לזה כמו מתכון סבתא. מדהים, מדהים, מדהים. יופי, תודה רבה. מה את חושבת? לך? לא. זה לוקח חצי שעה. חצי שעה, כן. אמרתי אולי, כבר יש איזה סימני ורוד. אני אשמח להישאר עד האימון תדעי. אם אין לך, אני פשוט... אם יש לי, זו השאלה. אם יש לך. אתה פשוט... אנשוף עלייך. בורח מפה. אין לי קורונה, איזה כיף. אבל למי שאין לגמרי קורונה, זה לאש ריאל מור, אש ואליסה מהמרוץ המילון, אבל אתה בא מקהילה, העבריים... רגע, אתה גנבת?